שלום לכולם חברים, כאן איתכם אילן משתגון, ברוכים הבאים לדימוי מסחר תוך יומי. 4:30 יום שני, מניית מייקרון, תחת 4% למעלה. המחזור גבוה, לי גם כן 6%. נסגרת כחצי תיקון כזה, רוצה לראות שהיא תתקן עוד קצת. היא מתקנת. מתקנת זה טוב לי, אני רוצה לראות את התיקון, כי אני רוצה לקנות אותה אחרי התיקון. האם פה מסתיים התיקון? קשה כרגע להחליט. כן. עכשיו אפשר לראות בבירור שכבר קיבלנו נר ירוק, שיש ריברסל כלפי מעלה. גם לי מטפסת יפה. לא, זה לא נראה טוב כרגע. אולי נצא. הריברסל הזה לא עבד. אבל אני לא מוותר. הריברסל הראשון לא עבד לי טוב. בינתיים המניה עוד יורדת. אני מופסד 37 דולרים. אולי אני אראה את לי. או משהו. פלנטיר. עכשיו אני אנסה להיכנס שוב. עדיין הנר הירוק הקטן הזה לא מהווה איזשהו סיום תיקון. אוקיי, אז אני נכנסתי ב-118.56. אני מתחיל הסיבוב.
פעם הריברס על יותר טוב. האמת היא שמייקרון לא זזה כל כך. אם תיתן מהלך יותר חזק, היא זזה סביב עצמה. לא משהו. זה לא נראה טוב. ב-19. נהיה קצת משעממת, אפשר לומר. קשה לו לעלות. רגע מהעסקה השנייה, אני חושב. מייקרון לא זזה. למרות שהיא פתחה בגאפ. היא לא... עלה לו, כן, אבל היא לא... היא לא עולה ולא יורדת כזה, היא די מתמהמה. צריכה לעלות, כן, בסווינג זה נראה ממש טוב. שני גם לא יורדת, היא גם לא עולה, דשדשת. צריך לראות פריצה של האזורים האלה, ולראות פה משהו, לצאת מהעסקה הזאת. אין כאן פריצה כרגע. אני אמצא משהו אחר, אולי בלי, אין פה עסקה בלי, אולי בפלנטיר. MSTR, מיקרו סטרטג'י, אולי R. באמת היא מעייפת, לכן אני יוצא ממנה בהפסד. אז 72 דולר הפסד למייקרון, היא לא עשתה את מה שאני רוצה, למרות שאני יודע שהיא תעלה. בסולי אולי מניה אחרת לעסקה.
אולי קרוונה? או, קרוונה נראית טוב. או, איזה ספרד יש בקרוונה. ספרד יחסית גדול. יש LST גם כן מעניינת. מעל האזורים האלה. כאן פריצה, דגל, TSLST. נחזור לקרוונה, מה קורה עם המניה שלנו? בינתיים זה נראה לא רע. אני פשוט אשים סטופים וטייקים מאה 28-15 וסטופ לוס. למאה. עשרים ושש, לא שבע וחמש.
אני לקחתי 121 ימים. קרוונה עבדה יפה, לקחתי את המומנטום של הימים האחרונים, רואים? ובמייקרון לא הלך לי כל כך טוב, למרות שידעתי שהיא תעלה, הנה זה הוציא אותי, לא הייתי צריך לצאת פה כי היה פה תמיכה. יצאתי כי כבר לא היה לי כוח, האמת שהתעייפתי ממנה. אבל הנה בסופו של דבר ילדה, אז יצאתי פה בהפסד ובקרוונה עם 120, סך הכל הסתיים היום עם 50 דולר רווח, אחת מופסדת, אחת מורווחת, סך הכל סיימתי את היום בפלוס. לאבא ללמוד במייקרון ש... צריך לראות באמת שהתמיכה נפרצת ורק אז לצאת. אפילו אם הנר היה אדום גדול, שבדרך כלל זה מעיד על כן שתיפרץ הרמה, פה לא נפרצה הרמה, אלא סתם הפחידו, ולאחר מכן המניה חזרה לעלות. בסדר, קרוונה נתנה את המהלך. למה קרוונה עבדה יותר טוב ממייקרון? כי קרוונה היומי שלה נראה טוב יותר של מייקרון, לכן היא החזירה את הכסף, ואף שמנו אותה ברווח. מקווה שזה היה נורא לימודי עבורכם, אז כמו שאתם רואים, שכר יומי זה לא תמיד תוך 5 דקות מסיימים, והנה, כל קל וחלק, לא, לפעמים זה לא. לפעמים גם יש טעויות פה ושם, אבל מתאמנים ומשתפרים. שיהיה לכולם המשך שבוע המשחק מצוין, תודה רבה להקשבה. כמובן כאן הכניסה הייתה פה, בתמיכה היה פה פטיש, היה מפחיד לקחת אחרי הנר הזה, אבל אולי כבר פה הוא היה פחות מפחיד לקחת את הכל הזה. בדרך כלל אנחנו לוקחים פה את העסקה, או פה אחרי תיקון, פה גם היה נרות אדומים, בסופו של דבר שוב זה עלה לי חלקית, אבל בריברסל השני זה עובד יחסית טוב. אשר לכולם המשך שבוע משחק מצוין, תודה רבה על ההקשבה. נתראות.